שלום, שמי עמי גרינברג, אני מפתח תוכניות לימוד, קורסים ומרצה באוניברסיטת בר אילן. אחד הקורסים שאני מעביר באוניברסיטה נקרא קורס מדע עושר. אני מאמין שחלק מכם לא מבין את הקשר בין עושר ומדע. מה שאני יכול לומר שבשנים האחרונות יש בשורה גדולה בתחום הזה. העושר היום נחקר בשיטות ובגישות מדעיות, מתחומים שונים אחרים כמו פסיכולוגיה, כמו הכימיה והביולוגיה, כך שאנחנו יכולים להבין בצורה מדעית מהם אותם מנגנונים ומהם אותם תהליכים שמשפיעים על רמות העושר האישי שלנו. העושר האישי הוא אחד הדברים החשובים ביותר בחיי האנשים בכלל. זהו מושג מופשט ונחשק, שהיום הפך יותר למדע, וניתן כיום להשפיע בשיטות ובכלים על רמות העושר שלנו. בקורס נלמד כיצד להפוך להיות למעשה אנשים שמסוגלים להעלות את רמות ודרגות העושר האישי שלהם. הנושאים העיקריים שיועברו במסגרת קורס המדע העושר יהיו, העושר מהו, העושר בתחומי החיים השונים והמשמעות של העושר בתחומי החיים הללו, נדבר על העושר והביולוגיה, העושר והפסיכולוגיה, העושר והכימיה, העושר והפילוסופיה, ותחומים ופרקים נבחרים אחרים שמתאימים לנושא. כל מי שמעוניין להעצים את עצמו ברמת העושר שלו, מוזמן להירשם לקורס מאוד מעניין שיכול להוות שינוי משמעותי בחיים של כל אחד ואחד מכם. הקורס מועבר באוניברסיטה בר אילן, ובחסות נשיא האוניברסיטה, דבר מעיד על הרמה הגבוהה של הקורס. הקורס נשען ונתמך במחקרים האחרונים שיכולים להיות. הקורס מועבר בצורה פרונטלית, יחד עם תרגול מעשי עצמאי בבית. אשמח להיפגש איתכם בקורס. תודה על ההקשבה ולהשתמע.